אז ערוץ פיקה עם אחותי הקטנה ואחותי גדולה. היום אנחנו מצלמים סרטון על ביצות אופטרליים בבוט לול. אני כמעט בטוחה שאין שם בבוט לול, אבל בואו נראה מה יש שם. יש שם מחכים בבוט לול. מחכים, אז בואו נראה. אוי, אביגל, מה קיבל? תראי לנו למצלמה, תביא לראות. או, מה נראה? אווו, היא קיבלה בובה שחורת כמו! עם קופיות שחורות, בוא נראה מה מיכל תקבל. שר, אוקיי. זה שבור. לא נורא. אבל עדיין זה טעים השוקולד. את מוכנה לוותר על... נכון. שלי, קיבלתי גם שחפות. גם שחפות? כן, בואי נראה מה יש בפנים. אבל זה לא אומר שהגיע לנו. כן, תפתחי אביגל. בואי נראה איך אביגל פתחת. זה סרטון פתיחה של אביגל. לא. טעים? כן. זה טעים. מה זה מלשלש? זה מלשלש את ההפתעה שיש לנו. בת כמה את, מיכאלה? אוי, מה יצא לך? כמה אתה רוצה להצטרף? בוא, בדיוק אנחנו באכילה, בוא נראה מה יצא לך. אני מזהבת, אני לא עוד איתי את המוח, אבל זה עדיין טעים שוקולד. טוב, אבל את צריכה לראות מה יש בתוך ההפתעה. לא, לא אוכלים את זה, ממי. את רוצה שנפתח לך? מה יש פה? שוקולד, לא רוצה עוד? אוכלים את זה. אביגל, זה לא יפה. אביגל, מה יש לך בקופסה? תראי למדבקות. איזה, תראי לי, תראי למצלמה איזה מדבקות. מה תעשי עם המדביקות האלו? אני אדביק את הביצה שאני עושה. לא, לא, זה ביצה של איתם. איתם, אביגל רוצה לאכול לך את הביצה. בואי, אביגל, לעזור לך. אני רוצה פיקה, נאכלו לי את הביצת קינדר של השוקולד. ומורים בסרטון כי הוא לא בא. מה כי הוא לא בא? הם... איפה של איתם? איפה של איתם? למה אין לאיתם? איתם גם רוצה. הוא בוכה, הוא לא קיבל ביצה. אכלתם לו את הביצה? כי הוא לא בא. הוא לא בא. קיבלה מין גומיה של בובת לול, גומיה כזאת עם התניבה. אל תרי, מה זה? קופסת תכשיטים. קופסת תכשיטים לבובת לול, אוקיי. היחיד שהצלחנו להרכיב זה מין קופסה כזאת עם בובת לול. כן, זה בבית של הבובת לול, אנחנו קוראים לשים קופסה. יש לנו מלא סרטוני הפתעה.